לילה טוב לכולם, אנחנו פה בחישור מסלול מחדש. פרשת מטות מסעי תש"פ, ואיתי בעול פעם לא אחר מאשר. הטכנאי שלנו אורי כהן, והמפיק שלמה פולה. אנחנו היום פה בשידור מיוחד, עזרת השם, כדי להכניס אותנו לאווירה של התחזקות. אנחנו פה בשלושת השבועות, אנחנו פה כולם בכוחות מחודשים. כדי בעזרת השם אולי עוד השנה לזכות לביאת משיח צדקנו, במהרה בימינו אמן, לבניין בית המקדש, הכל תלוי בנו. אז אנחנו בעזרת השם פה בתוכנית קדושה של שעתיים עד שתיים בלילה. כאשר במרכז התוכנית שלנו היום, הפרויקט של המיזם שנקרא בני מחשבה טובה. יקריי, בני מחשבה טובה, פירוש הדבר, החלטנו לצאת למיזם, דיברנו על זה שבוע שעבר. שבמרכז המיזם, אני אומר לכם, זה הנושא שנקרא הכרת הטוב. הכרת הטוב, פירוש דבר באנגלית, gratitude, הכרת הטוב. שבהתחלה אני חשבתי, אתה יודע מה, בואו נקדיש לזה שבוע. יפה, מספיק, אתה יודע, נעבור כל שבוע נושא אחר. התחלתי לאסוף חומרים, התחלתי לקרוא, התחלתי קצת לעבוד עם עצמי. ואני אומר לכם, נפתח בפניי עולם שבמידה מסוימת לא ידעתי שהוא קיים. אני, אתה יודע, הכרת הטוב, כולנו יודעים, כולנו מכירים, ברור, משה רבנו הרי לא מכה את היאור, כי היאור שמר עליו, הוא לא במכת כינים, לא מכה באפר, אנחנו יודעים את זה, למדנו את זה, אנחנו חיים על פי זה. אבל הכרת הטוב זה ענק. הכרת הטוב, אין שטח בחיים שזה לא נוגע. אין בן אדם, אין כלום, כולנו. מחקרים מראים שאדם שמתאמן בהכרת הטוב, חי עם הכרת הטוב. להכרת הטוב יש כוח לרפא, לחזק, לשנות חיים. כשנדבר על ריפוי, פירוש דבר בעיקר מעבר לתועלת הפיזיולוגית, נדבר על זה אולי בהמשך, אתם תראו עולם שלם שנפתח. תועלת פיזיולוגית, לרפא פצעי עבר. אדם שעבר טראומות בעבר, אדם שעבר קשיים בעבר, הכרת הטוב יכולה לשנות המון. יכולה לחזק את הבן אדם, לתת לו הרגשה שהוא מכיר בטוב שיש סביבו, לצאת מדיכאון, לעבור תקופות קשות, לשנות חיים. אדם שמשנה את החשיבה שלו, משנה את הרגשות שלו. אם הוא משנה את הרגשות שלו, הוא משנה את המעשים שלו. אז בהכרת הטוב, הכוח של זה זה גם לשנות חיים. אז היום אנחנו נדבר על כמה דברים, נדבר על דבר ראשון, באמת על הכרת הטוב, על שלושה יסודות בדבר הזה, מה זה באמת הכרת הטוב, מספר שלבים. נדבר על הסיבה מספר אחת, שבגינה אנשים מתפטרים מעבודה. תקשיבו טוב, סיבה מספר אחת, שבגללה אנשים מתפטרים מעבודה, לא תגיד לי מפטרים אותם, שזה אתה יכול להגיד, שמה, לא התנהגו כמו שצריך, לא יודע מה, לא שפיטרו אותם, הם מתפטרים, אתה יודע מה זה להתפטר, פירוש הדבר הם מוותרים, מוותרים על הפיצויים שלהם, מוותרים על מקום העבודה שלהם, מה הסיבה מספר אחת שבגללה אנשים מתפטרים? ודבר שני, אנחנו נדבר על איך אפשר להתאשר, לא ממש. אבל אולי נתחיל עם זה, שהיה פעם איש עסקים, שאנשים היו תולעים מתעסקים, שואלים אותו, מתייעצים איתו, אדם שבאמת ידו בכל ויד כל בו, באמת חכם, גדול, ענק, מבין, פרופסור וגם עשיר, כאילו שילוב של גם אקדמיה, וגם ניסיון חיים, וגם בפועל הצלחה, לא רק דיבורים. ומישהו ניגש אליו, אמר לו, כבודו, אתה יודע, תן לי טיפ, תן לי את הדרך איך אני הופך להיות עשיר הכי מהר שאפשר. מה יהיה הדרך המהירה ביותר להיות עשיר? תגיד לי, אל תסבן אותי עכשיו, אל תספר לי, תלמד, תעשה, תלך. תן לי פה את הכלי, תן לי את המפתח איך אני הופך להיות עשיר כמה שיותר מהר. מה הייתם אומרים לו? מה? תחשבו. הרב, אם היינו יודעים מה להגיד לו, היינו אומרים את זה לעצמנו. אוקיי. יפה. אז הוא אומר כך, הוא אומר, אני לא יודע, גם אני לא יכול להגיד לך על רגל אחת מהי העצה הטובה ביותר כיצד להיות עשיר, אבל אני יכול לתת לך את העצה הטובה ביותר והמהירה ביותר כיצד להרגיש עשיר. אופה, שימו לב טוב,
להיות עשיר, אתה יודע, יש איזה מעלות חסרונות, גם לא בידיים שלך הרבה מאוד דברים, אבל אני יכול לתת לך, אומר, את העצה המהירה ביותר והיעילה ביותר, כיצד להרגיש להיות עשיר. שזה אולי הרבה יותר טוב. כי אדם שעשיר בפועל, אובייקטיבית נקרא לזה, יש לו בחשבון בנק 2 מיליארד דולר, יכול להיות שהוא לא מרגיש עשיר. זה, אני עשיר, היית את השכן שלי? וואלה, זה בריכת שחייה, איזה מטוס פרטי, יש לו חצי ירח, זה שלו. אז יכול להיות שהוא אובייקטיבית, הוא עשיר, אבל הוא לא מרגיש עשיר, אז מה זה שווה? אני הולך לתת לכם עכשיו את הטיפ, את המפתח, כיצד אפשר להרגיש להיות עשיר, הכי מהר שאפשר. והוא ענה לו שהתשובה היא, נו מה דעתכם? נו. יפה, ברור. גרטיטוד, הכרת הטוב, הוא אמר לו. אם אתה תכיר טובה, לא סתם חזל, אמרו לנו, איזו העשיר, איזו העשיר. בוא תגיד לי, מי מרגיש עשיר? מי מרגיש, יש לי, תודה השם, תודה. איזו העשיר השמח בחלקו. מי שמכיר בטוב שסביבו, ויקיריי, זה מה שאנחנו מתחילים היום, ואנחנו נעשה את זה בלי נדר לשלוש תוכניות עד 9 באב, אני אומר לך, חשבתי לעשות את זה רק שבוע אחד, ברגע שנחשפתי לחומרים, ברגע שראיתי כמה דברים יש, כמה חומר יש על זה, כמה תרגילים וכמה עצות וכמה פשיטות, וזה עולם ענק ענק, אני אומר לכם. ואת העולם הזה אני לא מתכוון לשמור לעצמי, כי זה חלק מהכרת הטוב, מה שנקרא, אז אנחנו מוצאים את זה החוצה. רוצים את זה אחוז בכל מיני אפשרויות, כל מיני דרכים. אז בראש ובראשונה יש לנו את התוכניות של השעה היומית בבוקר, שאנחנו עושים לכם סיכום בדרך כלל ביום חמישי. אפשרות נוספת זה חומר כתוב. כל מה שאני הולך להגיד לכם היום, בלי נדר פחות או יותר, אולי עם פרוב שם תוספות שאתה יודע, קראתי היום ולא הספקתי אתה לכתוב את זה, אז אנחנו העלינו את זה על כתב, ומי שרוצה יכול לקבל את זה למייל, או דרך הוואטסאפ, כולל את 4 תוכניות של ההשראה היומית. זאת אומרת שאפשר גם לשמוע את התכנים וגם לקרוא אותם. אז אתה יכול לקרוא אותם בשבת, לראות שיש תרגילים כאלה ואחרים של הכרת טוב. אני אלמד אתכם גם עכשיו פה, אל תדאגו. הכל, תשמעו גם עכשיו, מי שרוצה את זה, חומר כתוב. ואת התוכניות, 4 תוכניות של ההשראה היומית. אז בהשתתפות עם סכום סמלי קטן וזעום, אתם תראו לבד, מי שרוצה את הדברים האלה יכול לקבל את זה למייל. או לוואטסאפ, ואני אתן לכם טלפון, תתקשרו אפילו עכשיו, תוכלו לקבל את זה עוד היום, או מקסימום מחר. אז על החומרים שאנחנו נדבר עליהם היום. הטלפון הוא כך, תכינו עטים, או בטלפון שלכם, ותרשמו כך. 050-732-0961. שוב פעם, אם אתם רוצים את החומרים של התוכנית היום, או זה בעצם כל התוכניות שהיה לנו השבוע הזה של ההשראה היומית, כי אנחנו בעצם יוצרים פה כמו קבוצה כזאת, אני קורא לזה בני מחשבה טובה. בני מחשבה טובה, את ההשראה קיבלנו מאדמו"ר מפיאנצסה, זכר צדיק קדוש לברכה, שיצר קבוצה של אברכים, של צדיקים כאלה שעובדים עם עצמם, בעיקר על עבודת המחשבה. אז כקבוצה, לא, אתה יודע, כל אחד, אנחנו שומעים הרבה דברים. בסדר, שמענו מה שנקרא, שמענו. אבל אם לא נתחיל ליישם, אם לא נתחיל לעשות, חבל על הזמן של כולנו. אז הפרויקט נקרא בני מחשבה טובה, וזה ייקח אותנו ל3 שבועות הקרובים, ואחת הסיבות שהחלטתי לעשות דווקא את זה עכשיו, כי למה אנחנו עכשיו אבלים? למה עכשיו אנחנו בתקופה, אתה יודע, אין מוזיקה, ועומת זה יותר חמור, ונכנס אב, וכן הלאה. זה הכל התחיל לפני למעלה מ-3,300 שנה. בזמן שהעם ישראל שולח מרגלים, הם חוזרים ומוציאים דיבה על הארץ, ועם ישראל בוכה בכייה של חינם. בעקבות הבכייה על חינם הזאת, בורא עולם אומר, אתם בכיתם בכייה של חינם. אני קובע לכם בכייה לדורות. זאת אומרת שבורא עולם בעצם מלמד אותנו פה שיעור אדיר. לא לבכות לחינם. לא לבכות סתם. איך אני יכולה לבכות סתם, הרב? אני רואה דברים, אני רואה מה ארץ אוכלת יושביה. המרגלים לא שיקרו, הם ראו דברים, הרב, איך אפשר? אלא תמיד אפשר לראות גם את הטוב לצד הרע. זו בחירה של הבן אדם, לכן העבודה שאני חושב שהיא אחת העבודות החשובות בתקופה שלנו, זה הכרת הטוב. הכרת הטוב מבני אדם, שיעזור לנו אולי לצאת מהפלונטר של שנאת חינם, אנחנו נראה שהכל סביב חינם, מה שנקרא. ואמרת לכם פעם, לי יש הרבה אהבת חינם, מה שנקרא. כל דבר בחינם אני אוהב, אבל זה לא מספיק.
כי הנקודה העיקרית היא תיקון של בחייה לחינם, זה הכרת הטוב כלפי כל הטוב שאלוקים סובב אותנו, והתיקון של שנאת חינם יהיה הכרת הטוב כלפי בני אדם שעוזרים לנו, עושים לנו, אנחנו נראה שזה רחב מן הים. אין בן אדם שלא מקבל טובות מאנשים סביבו. אף אחד מתן לא יכול להסתדר לבד, יקיריי. נתקלתי בסיפור. אישה אמריקאית, שאתה יודע, לכאורה חיים טובים. יש לה בעל, יש לה ילדים, יש לה עבודה, יש לה בית. מה חסר? הכל טוב, לכאורה הכל טוב. אבל לא טוב לה. לא יודע, לא טוב. אתה מכיר את ההרגשה הזאת? לכאורה הכל בסדר, אין שום סיבה, אתה יודע, לא שקרה איזה משהו, טרגדיה, קורונה, לא, הכל בסדר, אבל לא טוב, לא טוב. והחליטה להתייעץ עם אישה אחת. מכירה אישה מבוגרת, אתה יודע, שמדי פעם היא הייתה הולכת לדבר איתה. זה כיף ללכת לזקנים, אתה יודע, שיש להם ניסיון חיים. אז היא ניגשת אליה. שופכת את ליבה, מספרת לה את כל כל מה שהיא עוברת, שלכאורה אנשים מהצד אולי מקנאים בה אפילו. יש לה חיים טובים, יש לה בעל נחמד, יש לה עבודה, יש לה ילדים, נו, מה חסר לך? אבל לא טוב לי. ואותה אישה מבוגרת, אחרי שהיא שומעת ומקשיבה, מייעצת לה עצה שעומדת לשנות לה את החיים. ולא רק לה, אלא אולי גם לעוד הרבה מאוד אנשים בעולם, תכף תשמעו. היא מייעצת לכך, לפי דעתי היא אומרת, אחת הסיבות שאת לא מאושרת זה פשוט כי את לא מכירה בטוב שיש סביבך. שימו לב טוב, את לא מכירה בטוב שסביבך. והיא מסבירה לה, תראה, אני מציעה לך, אומרת, לפני שאתה הולך לישון, קחי 10 דקות. 10 דקות לפני שאתה הולך לישון, אתה יודע, תעצמי את העיניים, תנסי לשחזר את כל היום שעברת, מהבוקר, מההשכמה, ועד שאתה הולך לישון. תריצי את כל היום, מהבוקר, מההשכמה, מהאוכל, מהתפילה, מהעבודה, מהילדים, מהלימודים, מה שאתה רק עשית. ואז תנסי לראות, האם יש משהו שיש לך הכרת הטוב כלפיו? אבל שאני אומר שאם יש משהו שיש לך הכרת הטוב, זה לא בשכל שאת מבינה, כן, אני צריכה להכיר טובה על זה שיש לי ילדים, תודה השם, יש לי ילדים, תודה רבה השם, יש לי בעל. לא, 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 לא מה שאת מרגישה שאת חייבת או צריכה להודות, אלא מה שאת מרגישה כלפיו הכרת הטוב. יש דברים שצפים, שאתה פתאום מרגיש כאילו, וואו, תודה, תודה על זה שעשית לי ככה, ותודה רבה לקדוש ברוך הוא על זה, ותודה, אתה מרגיש את זה. ופשוט תכתבי לך את זה. 10 דקות לפני שאת הולכת לישון. ואותה אישה לא רק שהיא עשתה את זה, ופתאום התחילה להרגיש הרגשה טובה יותר. אתה יודע, פתאום אתה נזכר ואתה מרגיש כאילו, וואו, יש דברים טובים בחיים וזה גורם לי הרגשה טובה. זה לא רק שאני מבין בסך, זה באמת גורם לי הרגשה טובה. והתחילה לרשום את זה. ואז היא החליטה יותר מזה, בוא נתעד את זה. מה זאת אומרת? תמונה אחת. ביום. תמונה אחת אומרים שווה 1,000 מילים, אז תמונה אחת ביום של משהו שאני מרגישה כלפיו, הכרת הטוב. וזה מה שהחליטה לעשות. היא הלכה עם המצלמה, מה שנקרא, וכל פעם שבמהלך היום היא ראתה איזה משהו שגורם להכרת הטוב, זה יכול להיות נפלאות הבריאה, זה הטבע, זה האוכל, זה המשפחה, זה הילדים, זה עצמה, זה תמונה. עוד תמונה, ועוד תמונה, ועוד יום, ועוד יום. ואז בסוף השבוע אתה יושב כך עם האלבום תמונות שיש לך, מה שנקרא, עם התיקייה שעשית לעצמך, ואת מסתכל ואתה מרגיש כאילו, וואי, הרי כל תמונה יש מאחורי הסיפור, יש מאחורי הזיכרונות, יש מאחורי הרגשה של הכרת הטוב, של כיף כזה. זה התחיל לשפר את המצב רוח, ולא רק לשפר את המצב רוח, אלא פשוט מאוד היא גילתה יסוד שעבורנו הוא יהיה מאוד חשוב עכשיו. והיסוד הזה היה שגילתה כיצד הציפיות שיש לה מאנשים גורמות לה לא להעריך דברים שהם עושים עבורה. שימו לב טוב, היא מצאה שהציפיות שיש לה, בני אדם, בואו נלך רחוק, מאנשים הקרובים אלינו, הציפיות שיש לנו מאנשים שקרובים אלינו, נקרא לזה מאפילים במידה מסוימת, על להבחין בדברים הטובים שהם עושים עבורנו. וזה שינה לגמרי את היחס שלה. למי? יפה.
לבעלה. אז זאת אומרת, היא הייתה עם הרגשת מרמור עד אותו זמן, שבעלה הוא אדם טוב, אוקיי? הוא לא נדבר לשון הרע, הוא אדם טוב, סך הכל הוא מפרנס, הוא אבא טוב לילדים, הוא גם בעל טוב ברמת העיקרון, אבל היא חיפשה מישהו יותר רגשי. היא רצתה מישהו, אתה יודע, איך שקוראים לזה בלשון הרחוב? רומנטי, אוקיי? קצת, אתה יודע, משהו. והיא הרגישה שבעלה הוא לא כזה, כאילו, אין אצלו מושג של פרחים, או איזה פתק כזה, או בוא נצא ללם, כלום. טוב, אז ההרגשה לא הכי נעימה, ובוא נודלק בכך, אבל יום אחד היא ישבה ככה במטבח, והיא עם המצלמה, והיא טוב, מחפשת, יש לה את החובה עליה לצלם תמונה אחת ביום של משהו שיש לה הכרת הטוב כלפיו. אז היא מסתכלת ככה סביבה בבית, והיא רואה את בעלה חותך עוגה. ומחלק מהעוגה לבני המשפחה. והיא רואה פתאום שהוא חותך את החתיכה הגדולה יותר עבורה, והוא מקדים אותה לפני כולם, והיא פתאום שמה לב שהוא עושה את זה כל יום, והוא עושה את זה תמיד שהוא מגיש את האוכל, ופתאום היא הרגישה, סחמודו כאילו, איך לשמתי לב את זה לפני, אם לא הייתי מצלמת, אם לא הייתי מחפשת, לא הייתי רואה את זה בכלל. וכך פתאום בעלה והילדים והסביבה והעבודה, הכל נראה אחרת, יקיריי. יצא במיזם, מיזם של 365 יום חוץ מחגים, שבתות וכן הלאה, של תמונות. כל יום, תמונה כזאת. אז אני לא אומר לכם, תשמעו, בואו ניקח שם 365 יום, אבל בואו תיקחו את השלושה שבועות האלה שיש לנו עכשיו. תשעה באב, כבר יש לנו קצת פחות, אבל תשעה באב, תנסו לצלם, יש לכם מצלמה, לא יודע מה, בטלפון, בזה יש לכם, לצלם כל יום תמונה אחת של הכרת הטוב. ותאספו לכם, תאספו לכם. אתם יכולים לשתף עם אנשים אחרים את התמונות, כאילו זה דברים כמו מקורים, שלפעמים אתה לא חשבת שדבר מסוים יגרום לך הכרת הטוב, יש מלא, אתה רואה כמה טוב מסביבנו.